בארצות הברית, כמובן, יש חשש שהממשל של הנשיא טראמפ מתחיל להתקרב ליום הראשון שיוביל אולי ליום האחרון, זה על רקע המשברים שקורים שם. ג'ודית מילר מפוקס ניוז תהיה איתנו עוד מעט, אבל עכשיו שגריר ארצות הברית לשעבר בישראל, דן שפירו, מצטרף אלינו בשידור חי. שלום לך אדוני, בוקר טוב. שלום ובוקר טוב. טוב, שנה וחצי לתוך הקדנציה של הנשיא טראמפ, וואו, איזו טלטלה. כן, שלשום היה יום שחור בשביל הנשיא טראמפ. אה, כבר אה, שני עוזריו, גם פול מנפולט אה, קיבל אה, אה, הרשעה מבית המשפט אה, וגם עורך אה, דין שלו מייקל כהן, הודה על אווירה שהוא עשה אה, בתיאום עם הנשיא טראמפ ובית המשפט קיבל את הגרסה שלו אה, שטראמפ גם השתתף באווירה הזאת אז זה יום שחור, אבל רק תחילת הסיפור. אני מצפה שבשבועות וחודשים הקרובים עוד עוזרים יעידו נגד הנשיא, ויתברר עוד דברים שהוא היה מעורב איתם, שיכולים לסכן את הנשיאות שלו. אז זהו, שה... מומחים האמריקנים, גם היסטוריונים וגם פרשנים פוליטיים, אומרים מעולם לא היה כדבר הזה בהיסטוריה הפוליטית, אולי רק אצל ניקסון. אבל אין פה מסה קריטית, לפחות אני לא מתרשם כך, שתוביל בסופו של דבר להדחתו של הנשיא, לא בשלב הזה. אני טועה? כן, בינתיים יש לו תמיכה ממפלגתו ומצביעיו. באיזשהו שלב, בסיפור של ניקסון, Uh, הגיעה משלחת של סנטורים uh, רפובליקנים ממפלגתו לבית הלבן ואמרו uh, לו, כבוד הנשיא, הגיע הזמן להתפטר. Uh, זה לא יקרה בקרוב, uh, אין uh, סמל שיש ירידה בתמיכה, שיש לטראמפ מהבס שלו, ה-35% של האוכלוסייה, שמאוד נאמנים uh, אליו, mm -hmm. uh, אבל אם אחרי בחירות הביניים, בנובמבר, הדמוקרטים יחזיקו שליטה בבית הנבחרים, הם יפתחו חקירה של עצמם, וזה יכול להוביל תהליך של דחייה, של אימפיצ'מנט. Hey, השגריר שפירו, כדמוקרט, אתה צופה בתהליכים האלה ומה? ומבסוט, מרוצה? אתה אומר לעצמך, זה היה צריך לקרות הרבה קודם, עוד בקלפי? אני לא אוהד של הנשיא טראמפ, זה ידוע. לא הצבעתי אליו, אני חושב שהוא מזיק את הדמוקרטיה שלנו ואת האינטרסים הבינלאומיים שלנו אבל אני לא מבסוט עם מצב כזה כשיש שחיתות בבית הלבן, כשיש מנהיגות לא... לא נכונה, לא כנה ב... בוושינגטון וזה מזיק את הדמוקרטיה שלנו, מזיק את החברה שלנו Uh, אני מקווה שהסיפור שה הזה יגיע לסיום uh, יותר בקרוב, אבל uh, זה ייקח זמן uh, והנזק ימשיך uh, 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 בינתיים. כן, טוב, בוא נדבר רגע מה בכל זאת הנשיא האמריקני טראמפ מספיק לעשות בנושאים המדיניים, הוא מספיק להתבטא... Uh... בשלל נושאים שנוגעים לישראל ולפלסטינים, וההתבטאות האחרונה אומרת, ישראל תצטרך לשלם מחיר כבד או משמעותי מאוד על המתנה שהיא קיבלה, אפרופו השגרירות האמריקנית בירושלים. תרגם לנו את זה בבקשה לפוליטיקה הישראלית, למה זה אומר? קודם כל, אני אף פעם לא מנסה להבין מה הנשיא טראמפ <תאז> מתכוון כשהוא אומר משהו, כי הוא מאוד לא צפוי. Uh, אבל uh, הוא אמר משהו בעצם הגיוני. קודם כל, הוא גאה בהחלטו להכיר בירושלים כבירת ישראל ועל ולהעביר את שגרירות ארה״ב לירושלים. Uh, הוא, הוא לוקח קרדיט עם זה עם ה שלו. זה והוא, ברור. Uh, הוא ציין את זה באסיפה בווסט וירג'יניה לפני יומיים. Uh, ואז הוא אמר, uh, אבל ישראל קיבלה משהו מאוד משמעותית, ואז היא תשלם מחיר uh, במשא ומתן שהיא תנהל. Uh, ואני חושב שיש משהו הגיוני בזה. Uh, אני לא בטוח שזאת אומרת שהוא וג'רד קושנר וג'ייסון גרינברט uh, אמורים לה, uh, להציא, להוציא את התוכנית שלהם. בעצם אני מצפה שהם לא יוציאו. Uh, אבל במשא ומתן שיתנהל uh, באיזשהו שלב, אחרי שישראל קיבלה משהו כל כך משמעותי, יש הגיון שגם הפלסטינים יקבלו uh, משהו משמעותי. הכרה בבירה שלהם במזרח ירושלים, הכרה במדינה פלסטינית וכולי. אז יש משהו הגיוני במה שהוא כן, אמר, כן, אבל השאלה היא האם צריך לתרגם את אה, זה למשהו לא ש... עוד לא מוכנים לממש את זו, זה. השאלה הגדולה היא כזו, האם יושב עכשיו הימין הישראלי ואומר לעצמו, <אח> רגע, שנייה, מה זה? מה אנחנו צריכים לשמוע פה? מה זה אומר? האם אנחנו צריכים לפנות משהו? האם אנחנו צריכים לתת משהו? הרי כל הטיעון פה אומר שאין פרטנר בצד הפלסטיני. אני לא חושב שהם צריכים לצפות שתהיה איזו התקדמות בזמן הקרוב. בתהליך uh, השלום. אה, אז אין חשש, אוקיי. אבל okay. uh, יש משהו uh, שחשוב לשים לב אליו, שכל נשיא וכל מזכיר מדינה, אם זה קרי, אם זה טראמפ, אם זה קלינטון, אם זה בוש, הגיע לאותה מסקנה, שאין פתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני חוץ מפתרון מסכ... uh, של שתי מדינות לשני עמים. Okay. Uh, ואפילו טראמפ, שכל כך הורד את ישראל, שכל כך uh, תומך בישראל, גם הגיע לאותה המסקנה. כן, הוא אפילו אמר על פי פרסום של עמיתנו בערוץ 10, הוא אמר משהו כמו, בעוד כמה שנים יהיה פה ראש ממשלה עם השם מוחמד. הוא משוכנע בזה? הוא, הוא רואה תהליכים של דמוגרפיה שמשתנה, שבדרך כלל הפרוגרסיביים רואים ולא השמרנים. כן, מדובר בנשיא שלא אה, מתייחס כל כך לפרטים, לפרט, אה, ולא מתייחס לכל אה, כל, אה, כל הפרטים של כל עניין שהוא מתעסק בו, אבל... את זה הוא הבין, את זה הוא הבין שיש תהליך דמוגרפי שבין הנער, אם זה לא כבר a, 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 המצב, אז כן. בקרוב יהיה מצב שיהיה פחות או יותר 50% יהודים או 50% ערבים. ואם ישראל תמשיך להיות דמוקרטית בצורה כזאת, אז זה איום לאופי היהודי של מדינת ישראל. השגריר דן שפירו, לשעבר כמובן, שגריר ארצות הברית בישראל, תודה רבה, תענוג לדבר איתך כרגיל, תודה. בבקשה.